חזרנו אליכם, צופים יקרים, נמצא איתנו ויקטור רייכמן, מנכ"ל My House, פרויקטים למגורים. חברה לשיווק, פרויקטים למגורים. נכון. בוא תספר לנו קצת, מי אתם? אנחנו חברה שקמה אחרי שראינו פערים בחברות יזמיות קטנות ובינוניות, פערים באיכות השירות, וקמנו כדי להשלים את זה וראינו ש... הקמתם את החברה? כן. עקב? חברה, ראינו פער, הבנו שכאן זה גם הזדמנות וגם מקום שניתן לסייע ולייעל. כלומר, אתם נותנים שירותי חוץ, outsourcing, לחברות יזמיות, לטובת... אנחנו למעשה לוקחים חברות יזמיות קטנות ובינוניות, והופכים את השירות שלהם ומוצר שלהם לרמה של חברות גדולות. כלומר, אם אני יזם שרוצה עכשיו לבנות בית, לא משנה אם זה בפרויקט תמ"א, התחדשות או מאפס, ואין לי את היכולות של השיווקיות, אני מתחבר איתכם. אז אנחנו יודעים לגרום לפרויקט שלך להיראות הרבה יותר טוב, להיות הרבה יותר כדאי כלכלית, להיות הרבה יותר רלוונטי לאותו מקום ששם הוא נבנה, ולסייע בדברים פרקטיים וטכניים שאתה לעולם לא תרצה לעסוק בהם. איך אתם עושים את זה? א', ניסיון, ב', ידע, מקצועיות שרכשנו, שלמדנו גם, ואנחנו עושים את כל זה על סמך דברים שצברנו לאורך שנים, וככה... אני חושבת שבגלל שאתה נותן בעצם את הייעוץ הראשוני לאותו יזם, המומחיות שלכם היא גם בלהמליץ או לייעץ, מה שנקרא בשפה המקצועית, לאותו יזם, האם הנכס הזה מערך התחיל הוא שווה? כי אתה אומר, אני בא ואני עוזר לו גם למתג אותו, גם למקד אותו. אז בעצם כל יזם יכול לפנות אליכם, עוד בשלב, לפני ה... בשלב כמה שיותר מוקדם, אתן דוגמה. לפני רכישת קרקע. היו יזמים שפנו אלינו וביקשו לבדוק האם כדאי להם לקנות פרויקט כזה או אחר. אוקיי. והיו כאלה שאמרו להם לא, חד משמעי, והיו כאלה שאמרו להם כן, אבל כדי להפוך אותו לכלכלי יותר, צריכים לעשות א', ב', ג'. אם זה אפשרי וזה בר ביצוע, וזה עלות מול תועלת מסתדר, אז תלך על פרויקט ואנחנו איתך. כלומר, אתם עושים סוג של, את הדוח אפס של השיווק, של ה... של הדבר הזה, בערך. אנחנו חפש, אבל אנחנו יודעים להבין את הפרויקט, האם אפשר לקחת את הבשר הזה, שעוד לא מבושר, ולבשל אותו טוב יותר וטעים יותר, וכלכלי יותר, וככה אנחנו עושים. כשהיזם נפגש איתכם, מה הוא מקבל? איך מתחיל כל ההליך? בוא, תספר לנו. אנחנו מספקים מספר מוצרים לאורך הדרך. זה מתחיל מ... עבודה ראשונה מול אדריכל ומול יזם, שזה קורה לפני שמגישים תוכניות לוועדה. אנחנו בודקים את התוכניות, מוודאים שיש ניצול נכון בין שטחים עיקריים, שטחי שירות. רואים שהכל מתוכנן ידידותי למשתמש ומתאים לקהל שלשם הולכים למכור. כלומר, אתם מייעצים כיווני איזה גודל מפתחים, אתם מייעצים איזה חדרים לעשות, איזה שומגים. אני חושבת שלפני זה הם לומדים באמת את האזור. לדעתי, הכוונה היא יותר בללמוד מי הוא הקהל פוטנציאלי. אוקיי, האם זה נגיד סתם לדוגמה אוכלוסייה שהיא מאוד צעירה, עם ילדים קטנים, אז הם ילמדו את השטח. בהתאם לכל זה אנחנו מוליצים אם זה קהל שהוא דתי, אז אתה מסתכל על פרמטרים שונים. כמות חדרים, יותר חשוב להם. אוקיי, כמות החדרים, הנגישות לבתי כנסת, הסביבה. אחרי שאנחנו לומדים את כל זה, עוברים על הדברים יחד עם אדריכל, מגיעים לשלב סופי, זה ניגש, זה הולך לוועדה, נגמר העניין מול אדריכל. אחר כך אנחנו יוצרים מפרטים טכניים, שזה בדרך כלל כאב ראש. למבנה עצמו המפרטים. מפרט טכני לכל דירה. אוקיי. לפרויקט. בדרך כלל לא יודעים איך בדיוק לעשות את זה, ועושים משהו כזה... ראשוני. נקרא חצי כוח. ולא מספיק מקצועי, ואנחנו יודעים לעשות את זה בצורה טובה וגם רלוונטי. תוך כדי שאנחנו חוסכים עלויות מיותרות, אחר כך אנחנו יודעים לעשות את כל המוצרים השיווקיים לפרויקט. המיתוג של הפרויקט. מיתוג של הפרויקט, מוצרים שיווקיים, זה הדמיות, אם זה תוכניות מחירה וכל זה. כלומר, משרד מחירות, השילוט הרלוונטי, מיתוג. הדמיות, מיתוג. כל מה שרלוונטי, מיתוג של הפרויקט, פרסום כללי של כל מה ש... אתה נכנס גם לתמחור? כן, זה בהתחלה, בשלב ראשוני, כשאני אומר ליזם, כדאי לך להיכנס לא, לתמחור הסופי, ללקוח קצה. למחירות? כן. כן, אחרי כל התהליך הזה אנחנו מגיעים למחירות. מחירות, אנחנו עושים בחינה של המצב הכלכלי של יזם, בהתאם למה שהוא רוצה, ואנחנו מחליטים יחד איתו מתי נכון לצאת לשלב מחירות, באיזה מחירים, באיזה תנאים, כי חלק מהמשימה שלנו זה גם לספק הצלחה של יזם, איך אנחנו מספקים את זה, על ידי סיוע לו בתזמון מחירות,
ותזמון של תשלומים, זה תזרים שאותם לא. בדרך כלל הפרויקטים שלכם אתם מוכרים אותם על הנייר? תמיד יש שאיפה למכור כמה שיותר מוקדם. אני חושב שמרבית הפרויקטים היום נמכרים על הנייר במדינת ישראל, נכון? מה שחשוב, שהוא ימכר במחיר הרצוי על ידי יזם. זאת אומרת שלא יהיה פער בין מה שתכננתם לבין השיווק. נכון. אין גם כוונה להיפטר מכל הדירות במחיר זול, ואז הפרויקט לא הרווחנו כלום. תקוע עם פנטהאוז שעליו מרוויחים בערך את זה. עכשיו, בהמשך לכל זה, אחרי שעשינו מיתוג, פרסום וכל הדברים, עיקר הכאבו של יזם, זה, של החברה היזמית קטנה בינונית, זה בליווי של הדיירים אחרי רכישה. מישהו רוצה לבצע שינויים בתוכנית חשמל, או רוצה לבצע שינויים באינסטלציה. זאת אומרת, אתם נותנים אינסטלציה. את העיצוב פנים, אתם נותנים את הייעוץ משכנתאות, אני מבינה, אתם נותנים את אנחנו למעשה לוקחים את היזם, אומרים לו, תבנה, תיזום פרויקטים, תגדל, תצמח. אני אטפל לך בהכל, בדיוק. אני אסגור לך את כל אל הכל. אל תפריע לי לעבוד. כן, כל אחד עם המקצועיות שלו. לכן, כלל המוצרים שלנו, אנחנו יכולים לרכז אותם בחבילה אחת שנקראת Total Marketing. זה למעשה לתת מעטפת שלמה לפרויקט, לחברה יזמית, ולהימנע ממנו מכל כאב ראש, מכל הסתבכות. מה מבדל אתכם מחברות אחרות? אין עוד מישהו שיודע לעשות את זה. וזה עובדה. אבל למה? תן לי כמה נקודות. במה זה נאחז? הדבר הראשון שאנחנו עושים את כל מה שאמרתי, בלי שחברה יזמית צריכה לשלם שקל לזה. אנחנו עושים הכל על חשבוננו, מממנים את כל התהליכים מא' עד ת', כולל מוצרים שיווקיים, כולל פרסום, כולל מיתוג, כולל הכל. והעלות של השירות הזה היא רק אחרי, רק בסוף, אחרי שיש חוזה חתום עם הרוכשים, שגם לשם לעתים היזם לא מגיע. אנחנו סוגרים כלומר, כל זה. כלומר, הסיכון הפיננסי עליכם. הסיכון הפיננסי, התנאים המסחריים, התנאים המשפטיים, אנחנו נוגעים בכל הדברים האלה, סוגרים הכל, שמראש תיאמנו עם החברה היזמית, מה רצוי. איזה פרויקטים שיווקתם לאחרונה? אנחנו משווקים כ10 פרויקטים בראשון לציון, 3 פרויקטים בכפר סבא, כמה פרויקטים בכל הכל בנייה רוויה. אנחנו, המקצועיות שלנו, מבחינת לוחות זמנים, תהליכי בנייה, עניין משפטי, זה תמ"א 38 בעיקר. אוקיי. אנחנו יודעים לעשות גם פרויקטים גדולים יותר, שהם לא תמ"א 38, שזה אמור להיות הרבה יותר קל. בוודאי, שזה מאפס, אין לך להתמודד עם המצב הנתון, הדיירים הקיימים, שזה בעצם הבעיה הכי גדולה בתמ"א. לעסוק בפרויקטים שאין להם ליווי בנקאי. זה נשמע קשה, אבל ברגע שמבינים בעניין המשפטי ובתהליכי בנייה, אז יודעים להפוך את זה לפשוט. כן, ליווי בנקאי בדרך כלל קצת פסיכולוגית בעייתי. נכון, אז ברגע שיודעים להסביר את זה ולהפשיט את זה, זה נראה בסדר. טוב, אני ראיתי את הפרויקטים האלה. גם בפייסבוק השיווק שלכם הוא מדהים. אני רואה את הדירות, ואם אתה לא ראית, אז אנחנו מזמינים גם אותך וגם הצופים יקרים, ואתם יושבים במשרד שלכם ב... אנחנו נמצאים בקניון גבעתיים, קניון גבעתיים. אבל אפשר להיכנס לאתר אינטרנט שלכם, מיי האוס, לחפש אותם בגוגל. אפשר לבוא אלינו לקפה עוגיה. עוגיה? עוגיה. אחת לכל הכוח? אפשר שתיים. אפשר שתיים. תבואו במוניכם. יש סופגניות בחנוכה. ויקטור, תודה שבאת. זה נשמע כיף ומעניין, ובאמת מישהו שמבין, מלווה אותך, כי יזם, אז יזמים, זו הכתובת. תודה. תודה רבה, ויקטור.